כאן בערוץ הפאן שלי, עיר הרמל"ח. בטח אתם שואלים למה אני יושב בדרט, כי היום אני הולך לעשות את פרנק הדרט הידוע. טוב, זה לא ידוע, אבל פרנק דרט. עכשיו שכחתי, אני מיטה. אני צריך קצת לאסוף דרט. טוב, אני אחזור לכם שאני אאסוף. נראה לי שזה מספיק דרט. עכשיו בוא נלך לבית שלו. איפה הבית שלו? הנה הבית שלו. עכשיו, תשתגע. דרט בכל מקום. זה כיף לעשות פרנקים. תשתגע. נתקעתי. גם בחוס קצת? לא יודע. יפה לו קצת בחוס. טוב, נו, להשתגע. הכל בשבילכם סופים. להשתגע, דרטי. טוב, אני הולך להביא סס בפיסוי. אבל אתם יודעים שאין לי כאן מיטה? זה מה שמשגע אותי. יאללה, זה היה טוב, חברים. זה היה בינתיים כיף. אני הולך להביא לו קצת פיסוי. יש לילה. טוב, אני נעשה... טוב, חכו שיהיה בוקר. טוב, אני הצלחתי להשיג לי מיטה. טוב, אני לוקח סס קטנה. הולך לבית של אביתי ונותן לו פיסוי. לא יודע מה יהיה פיסוי. רגע, נכון? רגע, הוא אמר שאין לו אוכל. נכון? הוא אמר שהוא רוצה אוכל. אז אני אתן לו קצת אוכל. וקצת דרט. זהו. פיסוי. אני הולך להביא שלט. ולשלט יהיה כתוב פיסוי. רגע, איך יש לי שתי חרבות? הלו, זה חרב אחת. כן, זה באג. איפה יש כאן שלט? רגע, עכשיו שכחתי. אבל לא בזבזתי את כל העשרים שלי. איפה שלט? הנה שלט. אני אתן גם קצת קבבים לא מחוממים. עכשיו הפסקתי. הנה, עכשיו אכתוב. רגע. לא. אני מדבר ואכתוב. כן, אני אעשה את זה. הנה, פיסוי. לא עובד כאן במיינקראפט. אז אני אכתוב... אז אני בסתם פשוט יעשה משהו כזה. אז תקראו. אני אכתוב את השם שלי כאן. בטח הוא ישחק קצת גם איתי. הנה. טוב, יאללה. אני קצת הולך לנמנם. הוא הולך גם קצת למסע ארוך. לא יודע לאן הוא הלך. הפסקתי מיטה כפולה אם שאתם לא יודעים, אבל לא היה לי מקום מיטה כפולה. לא, אני קצת ארחיב את הבית שלי. מה אתם אומרים?
יאללה, ירחיב את הבית, לא? או שאני קצת קשה את הבית, לא יודע. זה הבית שאני יצרתי בעצמי. אהבתם? הנה החומה הכחולה. אני כבר מרגיש יותר בטוח מאל השטן. שמקודם בפרק הראשון, אז אתם חייבים לראות את הפרק הראשון, כי הפרק הראשון זה היה פרק ממש מותח. וקודם כל אתם צריכים להתחיל מהפרק של אח שלי אמיתי, ואז אתם מגיעים לפרק שלי, השני. הפרק של אח שלי אמיתי, זה די יפה. וגם שלי, יאללה. אז תנו לייק, וסאב, שתי ערוצים. אוקיי. אבל אני זה קצת לא נחמד לי. היה לו בית ממש יפה. יש לו בית די יפה. לא יודע, זה קצת לא נעים לי. טוב, נו יאללה. כל בשביל הסופים. אתם יודעים שאנחנו הכנו את החומות האלו בעצמנו. אתם יודעים למה שמנו גם סגול שם? גם אם מישהו יצטרף, הוא יכול להצטרף ויהיה סגול. וגם סגול כי כחול ואדום שווה סגול. אני מתפלל לסגול, זה בגלל שאני אוכל לעבור לצד השני. הנה, אני עולה בלה. רגע, מישהו כאן קראפטינג טייבל. אולי אני אעשה כאן משהו מגניב, לא יודע מה לעשות. אולי אני קצת אוסיף לבית, לא יודע. אני קצת אגדיל את הבית. יאללה. אני אעשה לבית ככה. אגדיל את הבית מאחורה. הנה. נעשה כזה ככה. רגע, איפה אקס? הנה אקס. תסתכלו איך אני אעשה בבית. אני אעשה בבית כאילו ככה כזה. אהבתם? ואני גם מחליף את הרצפה. הנה. עם החלק הזה סיימתי. ועכשיו לעשים כאן. עכשיו נחזור הביתה. הנה רואים, עכשיו זה יותר גדול. עכשיו את הרצפה, גם רציתי להחליף את הרצפה. אז את הרצפה רציתי להחליף בפרסם שלי. הנה העיסים האלו. נראה לי מההתחלה די יפה. לא. מיטת לא. פיו. לא יודע שיש לי מה מתחת לבית.
הנה. יאללה. סיימתי. אהבתם? גם גיבלתי את הבית וגם עשיתי פרנק. אז היה סרטון טוב, אני מקווה. ויאללה, ביי.